כפי שאמרתי לכם, סילבר הוא החוקר של שלזינגר. אני מתפעל מהדברים שהוא כתב, ואני רוצה לצטט את סילבר. בסופו של דבר מבקש שלזינגר לבסס את האוטופיה האורתודוקסית שלו, לא על יהדות הגולה, אלא על תרבותם של העברים הקדמונים, לא על היידיש, שפת אבותיו הקרובים, אלא על העברית העתיקה, אשר עליה להפך לשפה חיה, מדוברת וכתובה, ובשום פנים לא להצטמצם לעניינים שבקודש בלבד. דומני שלא נטעה אם נאמר, שעקיבא יוסף שלזינגר לא היה מרוצה מתרבות המסורתית של הגולה, וביקש לשוב לאיזה עבר רחוק, יותר אותנטי, מקורי ועתיק, הוא חלם על אוטופיה של עברים, ולא של יהודים סתם. לולי דמיסטפינה הייתי אומר דברי אלוקים חיים כמעט, ממש כל משפט פה חצוב בסלע. ובכל אופן, איך מגיע סילבר למסקנתו שמשנתו של שלזינגר היא של מבשר ציונות? כך הוא אומר, יש לזכור שהאידיאולוגיה האנטי-ציונית של אגודת ישראל עוצבה בהקשר של עימות עם תנועה חילונית לוחמת. ההקשר התרבותי האידיאולוגי השונה בימי שלזינגר. הוא פנה אל קהל אשר למעשה לא היה לו כל מושג הלאומיות יהודית. נשאלת השאלה, אז לשם מה העלה את נושא הלאומיות? והנה התשובה בפיל סילבר עצמו, דברים שהשמיע שלזינגר בפני שופט הונגרי, כשנדבע על הסתה קנאית. ואני מצטט, כך הוא אמר, לפני השופט. אך אנו בני ישראל איננו זקוקים לגאווה לאומית במשמעות שניתנת לה על ידי אומות העולם. המניעים שלנו, שורשנו לכל דבר, הם אך ורק אמונתנו. דברים כדורבנות, ברורים ושקופים. מה אומר סילבר על דברים אלה? הוא אומר שהוא משמיע את המנגינה הלאומית טוב מדי ובלעד רב מכדי שנתייחס ברצינות להכחשה החותמת את דבריו. אתה מבין? הוא לא מאמין למה שאמר שלזינגר בפני השופט ההונגרי. משום שנראה לו שהדברים שהוא אומר על הלאומיות יותר משכנעים. אני לא מחדש לסילבר דבר בעניין. הוא עצמו מלא את כל האפשרויות של תורת שלזינגר בבחינת תכסיס למטרות פולמוס. הוא גם יודע שבהונגריה אף אורתודוקסי לא הביא נימוקים מפורטים שכאלו בזכות הסממנים המהווים את הלאומיות היהודית. מכאן אני רוצה לומר דברים ישירים על שלזינגר, לא דרך פולמוס. נכון שהאולטרה אורתודוקסיה שהתנגדה למודרנה והתנועה הלאומית היהודית שנישאה על כנפי המודרנה התפתחו במקביל מבחינת הזמן. בנסיבות היסטוריות דומות ושתיהן מגיבות בשלילה על התנועות הדתיות הליברליות, גם בגרמניה וגם בהונגריה. אפילו אם נסכים שהגירוי לעלייתם של תנועות אלה היה אותו גירוי, עדיין הן זרמו בשני אפיקים שונים ואף עוינים זה לזה. גם אם נאמר שהמודרניזציה היא מרכיב מרכזי בעליית התנועות הלאומיות, עדיין לא אמרנו שהיא זהה עם חילון. הציונות הדתית שאפה להכיל את המודרנה בתוכה, אבל דחתה מכל וכל את החילון. החיבור העיקרי של שלזינגר בנושא הלאומי נקרא ספר חברת מחזירי עטרה ליושנה, עם כולל העברים, שסילבר הראה אותו קודם. ובקיצור, ספר המעלה, שהתפרסם בירושלים בשנת 1873. השם של הספר מעיד על תוכנו, והיא המטרה להחזיר את החברה היהודית לתקופה אוטופית של טרם גלות. זאת לא רק במובן של ההלכה, כי מבחינת אורח חיים טוטלי, הכולל שפה, לבוש, שם וכלכלה. לא תאמינו שלזינגר תובע שיהודים יחזרו לנעול סנדלים, משום שכך היה מקובל בתקופת בית שני. את האוטופיה הזאת גיבש שלזינגר עם הגיעו ארצה. הוא לא חשב עליה בהונגריה, הוא גיבש אותה עם הגיעו ארצה ב-1870. בפסיקותיו ההלכתיות, כמו ביטול חרם דרבנו גרשום, ביחס לאדם שאשתו מסרבת לעלות איתו ארצה, תקיעת שופר בראש השנה שחל בשבת, בהנהגת תרומות ומעשרות לא לפי כללי הפסיקה הרבנית, אלא כיפשת המקראות, הבליט עצמו שלזינגר כאולטרה אורתודוקס פר אקסלנס. כפי שקאץ אפיין את הפסיקה האורתודוקסית ככזו שנעשתה לפסיקה אפיפיורית, דעת תורה. הפסיקה לא מכוח הכתוב ולא על פי הפסיקה הרבנית לדורותיה, אלא אקס קתדרה כוחו של המנהיג הדתי המוכר. ספרו ההלכתי של שלזינגר, בית יוסף החדש, שיצא לאור בשנת תרל"ה, 1875,
העתה עליו חרמות מכל הצדדים. הוא אופייני לערך מחשבה זה, בית יוסף של קארו הוא פוסק הלכה, כפי שהוא אומר, בעניינים הלכתיים מובהקים. בית יוסף החדש שלי מחייב בענייני מנהג וגזרות שהפכו אצלו להלכה גמורה. כפי שמוסיף כץ, את הביסוס ההלכתי החליף פתוס מקראי. אינני רוצה לתאר פה בעריכות את האוטופיה הרגרסיבית של שלזינגר, שאותה תיארתי באותה אכסניה שבה מיכאל ואני פרסמנו את דברנו. אני רוצה רק להביא את סיכום הדברים ששלזינגר ייחס חשיבות רבה לשימור לשון העברית, לשמות עבריים, ללבוש המיוחד ליהודים ולמנהגים יהודיים. לכולם מטרה אחת, לבודד את היהודים מסביבתם. הלאומיות של שלזינגר היא מכשיר לבניית חיץ בין יהודים ללא יהודים. בניגוד לתביעה הלאומית הציונית לנורמליזציה של החברה היהודית, שיש לה ביטויים רבים, אמרתי גם בכתביו של קלישר, על קלעי, שלזינגר הטיף לאנטי-נורמליזציה של החברה היהודית, בדרך של סגירתה בפני העולם החיצוני, ובמטרה מכוונת לנתקה ממנו. מכאן גם התנגדותו המרה על הנאו-אורתודוקסיה הגרמנית, שאותה קינה צדוקית, ואת ההולכים בדרכה מתבוללים למחצה, כך הוא קורא להילדסהיימר. הרב עזריאל הילדסהיימר, שהיה נאו-אורתודוקס, אמר, לא היה מבשר ציונות, אבל קרוב היה הרבה יותר לקלישר מאשר שלזינגר. בני שלזינגר הוא היה צדוקי ומתבולל. האוטופיה ששלזינגר ביקש לבנות מבוססת על המיתוס, כי היהודים לא נשתנו בלימודיהם, דרכיהם ובנימוסיהם, מאשר היו בימי אבות אבותינו. וזה צריך לשמור. שלזינגר שכח להפוך את העם היהודי לכת אתנית סגורה, ולכן התנגד גם לגיור. שיעבודה של ההלכה לבדלנות אנטי-מודרנית ואנטי-חילונית, כמו שבא לביטוי בספרו בית יוסף החדש, שבא להכיל את כל איסורי הקום על פורקי עול מצוות, כלומר, כל איסורי הקום מוחלים על מי שמחלל שבת, זה עורר עליו את כעסם אפילו של רבני ירושלים, גם האשכנזים וגם הספרדים, שממש החרימו אותו טוטלית. ואז מה עושה יהודי מוחרם? הולך לגור עם המשכילים. זה המקום היחיד שנתנו לו אפשרות לחיות. והוא חי באבן ישראל, והוא מתפלל במקומות האלה שהיהודים הירושלמים לא אפשרו לו. אם בישר שלזינגר בשורה כלשהי, הייתה זו בשורה רחוקה לתנועת נטורי קרתא, כפי שמיכאל כבר אמר, שהוקמה שנים לאחר שהלך לעולמו. היא עצמה אימצה אותו כמורה דרכה. ספרו של שלזינגר, מעשה אבות, הכולל תקנות וגזרות ופסגי דין אשר גדרו רבותינו גדולי הדורות שלפנינו, אני קורא מתוך העטיפה של הספר, אשר יצא לאור לראשונה על ידי שלזינגר בילום שם, פורסם שוב בשנת תשל"ו. המוציא לאור יוסף משה סופר אומר בדברי הקדמתו, ואני מצטט, ברוך המקום שמסר עולמו לשומרים, עבודה זרה דף מם, אחד משומרי החומות שהופקדו על ירושלים ושהמקום ברוך הוא הפקיד עליהם לשמור את עולמו, עולם התורה והיהדות, היה הגאון הצדיק המפורסם על פני תבל בשם בעל לב העברי. לעומת זאת אין זה מקרה שבתודעת הדור השני והשלישי לציונות הדתית נכללו כל הרבנים שאנחנו מזהים כמבשרי ציונות, קלישר, אלקלעי, גוטמכר, פרידלנד, מוליבר, פינס ואחרים, שזה גם נמצא בחוץ, לא נכלל. חזי, כמה זמן יש לי? עוד חמש. מפה אני רוצה לומר כמה מילים על החומר שיש בארכיון. קראתי אותו בעיון, מדובר על 50 תעודות בערך. לא אפרט פה את כולם, אני רק אפנה לכמה מכתבים שמופיעים פה בויטרינה ושאנחנו בחרנו, חזי ואנוכי יחדיו. הוא ודאי לא כולל את כל הארכיון של שלזינגר. אין ספק שזה חלק מהארכיון. בכל אופן, אלו תעודות שמתפרסות על פני תקופה ארוכה. שלזינגר היה בארץ מ-1870 עד 1922, ב-52 שנה. והתעודות מתפרסות על תקופה של בערך 60 שנה. כלומר, הם מכסים את תקופת פעילותו של שלזינגר. הם נותנים אספקלריה לפעילותו, למעמדו הציבורי, לחייו, ליחסיו עם משפחתו. אני זוכר שיעקב קאץ אמר פעם, תעודה אחת שווה עשרות ספרים.
תעודה, מכתב, דבר כזה שאפשר לחוש את החיים. הם נותנים, הם, הרבה מהמכתבים הם מסעים ומתנים בענייני הלכה. מה שמוכיח ששלנגר היה תלמיד חכם, הוא בר שיח לשאלות כאלה. הרבה מהמכתבים עוסקים בבעיות הפרנסה של שלנגר, הוא לא היה, לא התפרנס. הוא נעזר בחותנו, הלל ליכטנשטיין, כל עוד זה היה בחיים, אחרי שהוא הלך לעולמו, היו לו בעיות גדולות. הלל ליכטנשטיין גייס לטובתו את הברון רוטשילד מפרנקפורט, שעזר ששלח כספים. הוא מלא סכסוכים בענייני כספים. חלק גדול מהתעודות עוסק בכספים שנאספים לטובתו על ידי איש זה, איש אחר בהונגריה, הוא מקבל דוחות, והוא מסתכסך עם הכולל בירושלים, והכולל מפסיק את התמיכה בו, והוא יוצא נגד הכולל. שלושה מכתבים מסיגט, 1894, של אדם בשם צבי קנה הלר, עורך העיתון סיגטר צייטונג. גוער בשלזינגר, שגורם לחילול השם, ונסתו לגייס אנשים נגד החלוקה, ואומר שאפילו בן יהודה, וגם מתנגדי החלוקה בגרמניה, לא הצליחו במעשיהם, כמו שהוא מנסה לעשות. באותו עניין יש שם מכתבים נוספים ממנהל כולל הונגריה, אילן ליכטנשטיין, שהוא כותב לחותנו בעניין הסכסוך שבין שלזינגר לכולל. הוא מציין ששלזינגר הגיע לפת לחם, לאחר שהכולל הפסיק להעביר לו את החלוקה. כנראה שעניין ספרו, בית יוסף החדש, היה עדיין ברקע. וכן האשמות על אי סדרים כספיים מצד שלזינגר. מבקשים ממנו דוחות על הכספים שהוא קיבל כדי לבדוק אם הוא לא משך יותר מה שמגיע לו. מציעים לו הלוואה כדי שיצליח לעבור את החג. מדובר פה באדם שהגיע באמת לעברי פי פחד. יש שם מכתב, תיק 9, מהרב יצחק וייס, מספר שעשה מגבית לטובת שלזינגר בין הרבנים. עולה עניין הנחלה בפתח תקווה, אתם יודעים שהוא קנה חלקים בפתח תקווה, הוא בעצם קנה חלקים על שם חותנו, והוא רוצה למכור את החלקים האלה, הוא רוצה להתפרנס מהם, ואז אנשי קולומיה יוצאים נגדו, ואנשי הכולל כולם יוצאים נגדו, מה פתאום הוא מוכר את החלקים של חותנו. הרב אורלינסקי מפתח תקווה כותב נגדו שם, תיק מספר אחד באוסף. מכתב מאלף מ-1894, גם של כהנה, הוא גוער בשלזינגר על עמדותיו האולטרה אורתודוקסיות, שהם חסרי השפעה גם בהונגריה וגם בארץ ישראל. וכך הוא אומר, המכתב מזכיר את הרבנים מפרסבורג, המכתב הזה של הלר מזכיר את הרבנים מפרסבורג, גרוסוורדן, פס, סטנוב, אייזנשטאט, כולם דורשים בלשון לאומי. כך הוא כותב לו, הלר. כאחד הפריידיגרס, וכל מגמתם השולן ותורה וחוכמה ביחד, עליהם יגיד דבריו, אשר הדרת גאונות צורח ככרוכיה, כי כולם אפיקורסים אשר יגידו לעשות כן. כזאת אגיד בטח, כי בעיר הקודש לא יועילו דבריו, וכל שכן פה לא יועילו. והלוואי לא יצא שלזינגר מהונגריה, והיה מקים פה ישיבה גדולה, בלי תערובות. למה נסע בכלל לארץ ישראל? אתם יודעים למה הוא נסע לארץ ישראל? הרי כשהוא רצה לנסוע לארץ ישראל, גם בעל איתיו לב היה נגדו בעניין הזה, ניסה לשכנע אותו. וגם החותן שלו, אילן ליכטנשטיין, אמר לו, אל תיסע. ואז הוא אומר לו, בוא לקולומיה, שם הוא היה רב, רב ליכטנשטיין, ותהיה פה. אחרי זמן קצר, הוא קורא לו ואומר, סע, סע, אני לא יכול לישון בלילות מהחלומות שיש לי ממך. סע לארץ ישראל. זה מה שקורה. שלזינגר היה אפוף סכסוכים. מבחינה כלכלית, היה תלוי בתרומות ונדבות. אין לו בני ברית להשקפותיו האולטרה-אורתודוקסיות, מלבד מכתב אחד מאדמור מרוסיה הלבנה, שמבקש לשלוח את הספר לב העברי שלא נמצא בפולוצק, בגלל שמזדהה עם רעיונותיו של שלזינגר בעניין לשונות לעז. מבין למעלה מ-50 מכתבים, לא בכתב אחד מבני העלייה הראשונה, והשנייה, אילו היה מסר ציונות, למה לא נזקקים לו? בין המכתבים, כפי שאמרתי מקודם, יש מכתב אחד מהרב קליין מסלובקיה, שמבקש את חוות דעתו של שלזינגר בעניין חיבת ציון, בתנועה הציונית, אבל הוא לא הכיר את שלזינגר, הוא נמצא רחוק מאוד משלזינגר, והוא רק יודע על חלק מספריו ולכן הוא פונה אליו. יש הרצאה מודפסת שנעשה בבית הכנסת תפארת ישראל, לפי בקשתו של הברון רוטשילד, שביקר בארץ בשנת 1887. ההרצאה נישאה לאור בקשתו של הברון, שאחיו בפרנקפורט, כבר אמרתי מקודם, פרנס את שלזינגר במשך שנים.
הדרשה כולה עוסקת בעניינים של סדר וניקיון פיזי. כלומר, זה המסר שברון רוטשילד רוצה להעביר ליהודי ארץ ישראל, תשמרו על הניקיון ועל הסדר. אין שם דברים אחרים. שלזינגר נתקל בהתנגדות רבה עוד בהונגריה, לאחר מכן בארץ ישראל, כאשר הוחרם על ידי, אמרתי, שני בתי הדין, הספרדי והאשכנזי. מפאת חוסר הזמן לא אלאה אתכם בפרטים. ב-1865 יצא בהונגריה אלון ביקורת על שלזינגר, בשם כתב יושר דברי אמת, ואני מוכרח לקרוא אותו, לצטט משהו מתוכו. האלון מספר ששלזינגר למד גרמנית, הוא נסע לניקולסבורג לאיזושהי תקופה, הוא למד גרמנית, חזר לפרסבורג, הוא מאוד התגאה, הוא היה מתגרה באנשים ברחוב ופונה אליהם בגרמנית ברלינאית, כדי להראות שיש לו הוך דויטש. בידיעה זו, כך הוא כותב בעל הקונטרס, היה לחוכה והתלולה. ואתה עומד ומוכיח ומלעיג על אותם היודעים דייטש היטב, האין זה מעשה שיגאון ורעות רוח? בזמן לא כביר החליף אמונתו ודרכו שלושה פעמים, ועוד חזון למועד. כך כותב בעל הקונטרס. מה? זה ציבור שחתום על הקונטרס. לא אדם אחד. כן, נכון. לומדי תורה. טוב, נכון. חברים, אני רוצה לסיים, הבטחתי שאני אסיים. ובכן, אני לא רואה את שלזינגר משתלב באיזושהי צורה בתנועה הציונית. אני אומר, מאוחר יותר, אימצו אותו, אימוץ, לדעתי, לא כשר ולא נכון. כך הדברים נראים לי. תודה רבה.